ובכן, זאת הסיבה שהקטנטן בוכה. אחרי שמאכלים תינוק, הוא חייב לגהק. או, תראו את הקטנטן הזה. יודעים, כדי לעודד אותי לגהק, אמא שלי תמיד טפחה על הגב שלי. מעלה, מעלה, מטה, מטה, אמצע, אמצע, אמצע. מעלה, מעלה, מטה, מטה, אמצע, אמצע, אמצע. בואו נעזור לגופי התינוק. מעלה, מעלה, מטה, מטה, אמצע, אמצע, אמצע. מעלה, מעלה, מטה, מטה, אמצע, אמצע, אמצע. אוי! היי, תודה על העזרה, פיט, ותודה גם לכם, חברים.